ואין מגיע, בחיים אין מגיע. גם המים שאנחנו עברנו ייסורים קשים שלא היינו יכולים לא כך ולא כך ולא כך ולא כך, ואנחנו יודעים להעריך את הכוס מים ששותים, ולהעריך את, את השמש שרואים, ולהעריך את כל דבר שעושים בחיים, כל דבר שהשם נותן לך, תעריך את זה בכל הכוח שאתה יכול להעריך. אלוקי, אם יסתם אחד מהם, או ייפתח אחד מהם, אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. אדם יוצא לבית הכיסא, זה כלום. אתם יודעים, אדם שלא יכול לצאת לבית הכיסא, איזה צער ואיזה כאבים אלה. אתם יודעים איזה איסורים יש בחיים, שכל אחד, עד שהנעל לא לוחצת ברגל, בכלל לא מרגישים שיש נעל. אדם עד שלא כואב לו הראש, הוא בכלל לא זוכר שיש לו ראש. מי זוכר פה שיש לו ראש? בסך מישהו זוכר שיש לו ראש, זה מובן מאליו, נו, הראש, הידיים, הרגניים. זה הראש, השם נתן לנו ראש. עד שלא לוחצת לך הנעל, אתה לא מרגיש שאתה שכחת שיש לך רגל. וככה העולם, אז אדם מתרגל, כן, מתרגל לזה ומתרגל לזה, והחיים של האדם זה, הקדוש ברוך הוא חייב לי, הכל זה מובן מאליו. כסף, הקדוש ברוך הוא חייב לי. בריאות, השם חייב לי. אדם יכול לקום בוקר אחד עם חיידק טורף ולמות. החיים זה שמחה, ולהודות לקדוש ברוך הוא, והפרנסה, והראייה שרואים, כמה אנשים עיוורים לא רואים כלום. אנשים, השם שמו, רואים בעין אחת, ועין שנייה בעיה. שבוע שעבר, אדם שאנחנו מתפללים עליו, היה לו בעיה בכליה אחת, הורידו לו אותה, אבנים בכליה שנייה, סכנה כליה שנייה. נו, מה, אנחנו מפונקים יותר מדי, מפונקים.